שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה. יש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקלה. יש לומר, כל הקודסים נמכרו מראש. מה יש לומר, אל תיתן לזה לעלות לך לראש. אנחנו פתחנו את השערים שלנו בקמפ קימם הגליל, בקיבוץ אמיר, בעינות ירדן, לתושבי הדרום, שיבואו לפה וקצת תהיה להם מנוחה והפוגה מהבלגן שקורה בבית שלהם. קמפ קימאמה ואור שלום, יש לנו שיתוף פעולה במהלך כל השנה. אנחנו במהלך השנה מפעילים מחנות בחגים ובחופשים לילדי אור שלום שחוזרים מהמשפחתונים. יש לנו פעילויות שאנחנו עושים לילדים עם צוות הדרכה מדהים שלנו שהולך איתנו כבר שנים בכל קיץ, והם נרתמו לפרויקט הזה באופן מלא והם באים לעזור ולתרום מהפעילויות שאנחנו עושים. בעיקרון מה שאנחנו עושים פה זה לעשות להם שמח, קצת להשכיח מהם את התקופה האחרונה, פשוט לעשות להם טוב על הלב, אם זה דרך ריקוד, אם זה דרך פעילות ספורטיבית. The past few days have been really overwhelming. We were on Mechina with the Israeli group. And they went down south to help, and we were looking for something else to do because we couldn't go down south. So we came and joined Kimama up in the north on kibbutz, and basically we got here and there was lots of kids running around, and we just started, and we've been helping out, doing lots of activities, keeping everyone entertained. We've really enjoyed our time at Kimama, especially meeting all the Israeli madrachim. It's been a great opportunity for us to get more insight into the situation, especially with the kids who have been exposed to this reality their whole lives. And we've really enjoyed joining in the Zumba classes and the arts and crafts and just doing our part and hopefully making the kids happy. אני באופן אישי ככה מרגישה שהילדים פורחים פה. כשבבית היו צמודים אלינו בצורה שככה הייתה כבר אפילו בלתי אפשרית. ופה הילדים, כמו שאתם רואים, נוף פסטורלי, עם אנשים מדהימים, מדריכים, צוות. בכלל, יש כאן אנשים חמים, נפלאים. אנחנו באנו מאזור של צבע אדום, וכרגע אנחנו בצבע ירוק. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? שעוד בלי כוונה.